מיכה קובי, תכירו, לוחם סיירת מטכ"ל, איש שב"כ, 30 שנה במגוון תפקידים, מומחה להתהוות החמאס ברצועת עזה, מראשית דרכו ועד למפלצת שזה הפך להיות היום וראינו בשביל לאוקטובר. מיכה, ערב טוב לך. קודם כל, כמה שאלות קצרות, מקובל? ערב טוב גם לך, אפשר כמה שאלות שאתה מעוניין. תודה. מיכה, כמה שעות בערך יש לך אחד על אחד עם איחי סינואר? לי יש עם איחי סינואר לפחות 180 שעות, שלמעשה נתפרסו על פני חודשיים, באופן אינטנסיבי, חקרתי אותו יחד עם כל מפקדת החמאס דאז, אחמד יסין בראשם, סלאח שחאדה הסגן, אסמאעיל אבו שנה, נזאר אבו עדאללה, ועוד הרבה שמות. כולם למעשה אותו סטייל, כולם היו נאצים חדשים, ויותר מאוחר אני אגדיר ואפיין אותם. מיכה, תן לי תכונה אחת בסינואר שהיא הכי משמעותית לדעתך באופי שלו. תראה, כשסינואר נכנס אליי לראשונה, אתה רואה עיניים של רוצח. פשוט כך. הוא גם לא התבייש לומר לי, כן, כשהוא פירט לפני את כל מקרה הרצח, שהוא אישית רצח במו ידיו, 12 משתפי פעולה, שכאן אני אומר לך, אף אחד מהם לא היה משתף פעולה, אבל הוא רצח אותם, הוא קראת את ראשם, אחד אחר אחד, וגם התגאה בכך מאוד. זו התכונה שלו, היה גאה בכל מה שהוא עשה, כשמדובר ביהודים או בכל מיני מבצעים נגד יהודים. כל מי שלא בא לו טוב, מה שנקרא. תגיד, האם מינוי סינואר למספר אחד בחמאס עכשיו מקרב אותנו לעסקה או לסיום המלחמה, לדעתך? לדעתי, סינואר לא מעוניין בכלל לשאת ולתת איתנו על החטופים. סינואר מעוניין קודם כל, המשימה הראשונה שלו היא פשוט להיות סרווייב. כן, להיות, להישרד ולהמשיך לשלוט בחמאס בעזה. זו המשימה הראשונה שלו. ולצערי, עד עכשיו הוא מצליח במשימתו. אנחנו חייבים לאתר אותו ולהביא אותו לידי מצב שנוכל להרוג אותו מבלי שיהרגו חטופים שלידו. מיכה, שאלה אחרונה, ואנחנו מתחילים את התוכנית בצורה מסודרת. אם עכשיו היית יכול לשבת מולו שוב, אחד על אחד, מה היית עושה? מה היית אומר? הייתי תוקע לו כדור בראש וזהו. בואו נתחיל. אוקיי, תודה שנשארתם איתנו. אני רונן מפרספקטיבה, ונמצא איתי מיכה קובי שחקר את איחי סינואר. מיכה, בוא נתחיל דווקא מהפגישה האחרונה שלך איתו. באילו נסיבות זה היה, והאם ידעת זו פגישה האחרונה? תראה, הפגישה האחרונה שלי הייתה כאשר היה מרד אסירים בכלא עזה ושביתת רעב כללית, כשהוא היה למעשה הממונה על כל האסירים. הוא היה כאילו יושב ראש ועד של האסירים בפני שלטונות הכלא. שלטונות הכלא לא יכלו למעשה לטפל בו, ואז העבירו אותו לטיפולי. הבאתי אותו אליי לחקירה, הסברתי לו היטב מה עומד להיות לו במידה והוא לא יפסיק עם השביתה ומיד. והבאתי לו מספר דוגמאות של עבר, והבן אדם כעבור כשעה הפסיק את השביתה, כולם חזרו לאכול כרגיל. מיכה, זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותו. מדי פעם הייתי מוריד אותו מהאגף הכללי בכלא עזה, והייתי מברר איתו כל מיני דברים שהיו עולים בחקירות של אנשים אחרים בחמאס. חלק מהדברים היו מיוחסים לו וחלק לאחרים. אין ספק שכאשר הוא החליט לדבר איתו ולספר את סיפורו של החמאס, הוא גם שיתף פעולה. הוא מסר לי הרבה מאוד שמות, כמו למשל של מרואן עיסא, של רוחי מושתה, אלה שני בכירים שחוסלו לא מזמן על ידי צהל ברצועה. תגיד, כשאנחנו עכשיו מנסים לפצח את המהלכים שלו בזמן המלחמה, ושאני אומר אנחנו, אני לא מתכוון אליי, אני מתכוון להנהגה, לצבא, לכוחות הביטחון, כמה לוקחים בחשבון נושאים פסיכולוגיים ואישיותיים של אותו איחי סינואר, שעד היום לא הצלחנו עוד לתפוס אותו? כמה לוקחים את זה בחשבון? כמה מנסים להיכנס לראש שלו? ללא ספק, ללא ספק שהאפיון
שאני נותן על יחיא סינואר, כן, או נתתי גם בעבר, עוזר מאוד לקבל מידע רב גם משבויים אחרים אודותיו. תן לי דוגמה, סינואר... איך זה בא לידי ביטוי? שמשהו פסיכולוגי מההיכרות שלך איתו יכול לבוא לכדי איזושהי תוצאה בשטח, לדוגמה. אני יודע שהבן אדם אמר שאם הוא יגיע למקרה שהוא יהיה בסכנה, הוא יעדיף להתאבד מאשר להסגיר את עצמו לכוחות צהל. זה אומר לך. זה יחיא סינואר. כשהוא רואה שאין בפניו אפשרויות, גם כשהוא היה בכלא, הוא ידע שהוא הולך למאסר עולם. וכשהכנסתי אותו לחדר עם אחמד יסין, אחמד יסין הצליח לזרוק לו משפט, אל תדאג, ספר את כל הסיפור לישראלים, ואתה תצא בעוד שנה, שנתיים, כשנחטוף עוד ישראלים. הבן אדם היה מלא מאוד באמונה שהחמאס ינצח את היהודים בסופו של דבר. האמונה אצלו הייתה מאוד חזקה. מיכה, אומרים שאי אפשר לנצח את החמאס, כי החמאס זה איך מישהו אמר, אידיאולוגיה, מעבר לתנועה הצבאית ולגופים האזרחיים שיש להם. מה אתה חושב על הנושא הזה? איך מחסלים את החמאס? אני רוצה לומר לך, לתת לך קודם השוואה, ואחר כך אני אומר לך איך. בוא ניקח את הנאצים שהם די דומים לחמאס, ממש דומים, כי אתה יודע שאמנת החמאס נכתבה על פי פרינציפים נאציים שהיו בספרו של היטלר, המיין קאמפ, שנמצא כמעט בבית כל עצור שמהחמאס שאנחנו עצרנו. עכשיו, הנאצים גם כן היה ארגון עם נשק, והוא ביצע רציחות נוראיות וכו' וכו', והרעיון הנאצי לא עבר מהעולם. יש הרבה מפלגות נאציות כמעט בכל אירופה. הרעיון נשאר, אבל הם כצבא אבוד, הם לא יכולים להילחם. אין להם שום כלום. לא מטוסים ולא כבר עכשיו? כלום. כבר, אני מדבר על הנאצים. עכשיו בוא ניקח את החמאס. זה נכון שאתה לא יכול להוציא רעיון ממוחם האפל של אותם אנשים. הם מאמנים בצורה עיוורת באמנת החמאס שנכתבה ב-1988, שעליהם להשמיד את מדינת היהודים, ויותר מאוחר גם את כל האינפידלס, את כל הזרים. הם מאמינים בזה באמונה מלאה, הם חדורי שנאה תהומית ליהודים. עכשיו, אני טוען שצהל והשבק וגורמי הביטחון האחרים מסוגלים להשמיד את יכולות החמאס, גם אם זה ייקח זמן, שנה או שנתיים. אנחנו נגיע לכל אחד ואחד מהם, לחמושים שביניהם, לאלה שהשתתפו בטבח, ואותם צריכים לחסל, פשוט במלוא מובן המילה. לגבי האמל"ח, אנחנו צריכים לנקות את הרצועה מהאמל"ח, כמו שעשינו כבר פעמיים בעבר. אני רוצה לומר לך שבשנת 1989, בהיותי הממונה על החקירות שם, עצרתי את כל אנשי החמאס, הפלג הצבאי, 520 במספר. אלה היו כל החמאס. היום הם מונים בין 30 ל-40 אלף. כלומר, אם צהל אומר שאנחנו חיסלנו כ-20 אלף מחבלים, נותרו בין 15 ל-20 אלף. ייתכן שחלק גדול מהם נמצא שלא בין החיים בתוך המנהרות, והרבה מהם נמצא בטיילת יחד עם כל האזרחים. שהם משתפים פעולה באופן מלא איתו. ממש רק הערב שהווה ידוע לך, הערב, כן, אנשי החמאס, התושבים בעזה, חוגגים מאוד למעשה את ההצלחה שלהם לשגר לקטע. כדי שהוא נבחר ליושב ראש התנועה, כן. מיכה, למה אנחנו לא מצליחים למצוא אותו? א', זה לא נכון. אני לא יכול לפרט את כל מה שאני יודע. תראה, המודיעין הישראלי הוא חזק מאוד, השבק וגם 504 מצליחים להגיע למידע מצוין, כולל על יחיא סינואר. אני רוצה שיהיה ברור, יחיא סינואר כמעט רוב הזמן נמצאים מסביבו בין 20 ל-25 חטופים, שהם למעשה יקרים לנו מאוד, ואנחנו לא רוצים שהוא ישמיד את ה... ישמיד יחד עם עצמו והחטופים את התיק שהוא נושא כל הזמן איתו. תיק נפץ שהוא למעשה כאשר הוא יהיה בסכנה, הוא יפעיל אותו, הוא לא יסס. הוא יהרוג אותם,
יחד איתו. ולכן אנחנו צריכים למצוא את ההזדמנות, את החלון הפתוח, ליחיא סנוואר, ואני מעריך שאנחנו נמצא אותו, את אותו חלון בעתיד, גם בפעולות שעושים לאחרונה בצהל באופן מאוד עצים, אנחנו נגיע אליו ונחסל אותו. ככה אני מאמין באמונה שלמה. כמו כן, אנחנו עושים הרבה מאוד פשיטות ברוב הרצועה, חוזרים על שטחים שכבר היינו בהם, וזה מה שצריכים לעשות. חייבים להמשיך בלחימה. והדבר הנוסף, אסור לנו בתכלית האיסור לעזוב את ציר פילדלפי. אני חושב שכל העולם ראה עכשיו את המנהרות, את אופי המנהרות, את הגודל שלהם, זו הייתה אוטוסטרדה אדירה. אלה עם הרכבים שנכנסים לאוטוסטרדות ממש. זו הייתה אוטוסטרדה שהעבירה כמויות רבות ביותר של אמל"ח ועוד פרטים אחרים. לתוך הרצועה, לכן המחסנים שלהם מלאים כמעט עד אפס מקום, והם יכולים לנהל מלחמה לעוד מספר שנים עם כמויות הנשק והאמל"ח שיש להם, למעט הטילים שהם הולכים ונגמרים. מיכה, בוא נחזור ככה לסיכום הנושא הפרופיל שלו. אני פעם קראתי שהוא רואה את עצמו כמו מין איזשהו סלאח א-דין כזה, כאילו המושיע של העולם המוסלמי. כן, ואני אמרתי את זה. יחיא סנוואר יודע את הקוראן כמעט בעל פה, את אמנת החמאס הוא מדקלם כל הזמן, ומה שאצלו בראש להשמיד כמה שיותר יהודים. גם כשהוא שהה בכלא, כבר היה אסיר, הוא נתן הנחיות באותו מפקד החמאס בכלא לרצוח יהודים ולבצע פיגועים מחוץ לכלא. הבן אדם הזה רודף יהודים כדי לרצוח, ולרצוח כמה שיותר ולהכאיב למדינת היהודים. אותו לא מעניין כמה עזתים ימותו, כמה עזתים אנחנו נחטוף, גם אם ישראל תחטוף היום, כן, סתם אני אומר לך לכאורה, 100,000 עזתים זה לא יזיז לו. אי אפשר יהיה להחליף אותם אפילו בחטוף אחד. מיכה, תגיד, אותו, על לא בעיות פסיכולוגיות, אתה רוצה לשאול אותך, האם אני בטוח שעשיתם... הוא לא פסיכופת. זהו, אתה יודע את השאלות שלי, הוא לא פסיכופת. אז אני קורא, כן, אני קורא אותך. אתה קורא את השאלות, זה כך, חוקר שבק, בכיר, ברור. אבל לא באמת, למה הוא לא פסיכופת? עכשיו באמת אני אומר לך, יחיא סנוואר הוא רציונלי מאוד. אבל עצם זה שהוא מתעסק ברצח ודם וקורבנות. דם ברצח, הוא נהנה לראות דם. אז זה לא פסיכופת? אז אם הוא נהנה לראות את זה, זה לא פסיכופת? הוא נהנה כי הוא עם אמונה שלמה. שים לב, אצלו זה אמונה. הוא חדור שנאה תאומית. זה לא פסיכופת. זה נכון שהוא אין לו דברים אחרים בחיים, חוץ מאשר החמאס. איך הוא אמר לי? החמאס זה אשתי, החמאס זה ההורים שלי, החמאס זה האחים שלי. וואו. אתה מבין? זה יחיא סנוואר, חדור שנאה, והוא לא פסיכופת, הוא מאוד רציונלי. שים לב איך הוא מנהל עכשיו את העולם. הוא מוליך שולל מנהיגים גדולים ביותר בעולם, כולל בארצות המערב. שים לב שהוא מנהל איתנו כבר למעלה משבעה חודשים, אני מכוון בנגלה שנייה, מסעים ומתנים, מה שנקרא פולס משא ומתן, כדי למשוך זמן, כדי להאריך זמן, כדי להביא את איראן לסכסוך איתנו, עוד יותר חמור ממה שהוא כרגע. כלומר, זה הכל במאסטר פלן שלו? אתה רואה שזה הכל בתוך המאסטר פלן שלו? בוודאי, האיש הזה מאוד פיקח, מאוד ארמומי ומאוד אגרסיבי. הבן אדם הזה, הוא מחליט לבד, הוא צנטרליסט. הבן אדם הזה לא מעניין אותו אלה שנמצאים בקטר. הוא רואה את עצמו המחליט המרכזי. לא פלא שהיום רוצים אנשי מראש ממשלת קטר, ואולי גם מצרים, שהוא יהיה המחליף של הנייה. כן? הוא החליף אותו. מילה הנה, היום, אמורה, הכריזו. היום הכריזו שהוא יושב ראש החדש. אז זה הכריזו, תראה, הוא את הרצועה הוא לא יצא. הוא כן. יודע שאם הוא יוצא... הוא לא יישאר בחיים הרבה זמן, הוא יודע את זה טוב מאוד, זה דבר אחד, הוא רוצה להמשיך ולשלוט ברצועה, הוא רוצה יותר אופציות להיות עם מנהיגים בעולם הערבי בשיחה כמו שהיה לאסמאעיל הנייה בלבנון, בסוריה, באמירויות ועוד מקומות בטורקיה, הוא רוצה לנהל את כל השיחות, את כל המסע ומתן אם יהיה כזה, ואני כמו שאמרתי לך, אני לא מאמין שהוא רוצה בשחרור החטופים,
הוא רוצה לשמור אותם עד השנייה האחרונה, לראות מה הולך איתו. קודם כל, אני רוצה להבהיר לגבי החטופים. תראה, זה לא סוד שחלק בין החטופים אינם בין החיים. אנחנו לא יודעים בדיוק מי חי ומי מת, כי הם מסרבים למסור לנו שום פרט על החטופים. הם לא מוסרים שום דבר. לכן אני אומר ככה, אנחנו ממש באפלה. הוא לא מעוניין כרגע במסע ומתן, הוא ינסה לדחות אותו כמה שיותר, ואם יהיה מסע ומתן כזה או אחר, הוא יהיה ארוך, מייגע, ובסוף הוא לא יקיים אותו. תגיד, לסיום, מה שנקרא, מהי מטרת העל שלו במלחמה הזאת? מטרת העל שלו היא להמשיך ולבצע טבח ועוד טבח במדינת היהודים, עוד פיגועים קשים ככל האפשר. זו מטרת העל. הוא גם אמר את זה בחקירה. הוא לא פחד, הוא לא התבייש. הוא אמר את זה. אני חושב, תראה, קודם כל כתוב מפורשות באמנת החמאס, לא ינוהל שום מסע ומתן לשלום עם ישראל. שום סוג של מסע ומתן. זה כתוב באמנת החמאס. הם בונים על כך שהחמאס ינצח. תראה, אני מאמין, אני מקווה שגורלו של החמאס יהיה כגורל דאש, אם יהיה שיתוף פעולה של כל העולם. כל העולם צריך להבין עכשיו, מפורשות, שאנחנו חייבים להיות מאוחדים. הם חייבים להיות עם ישראל במיגור התופעה שנקראת חמאס, כי זה ארגון בדיוק כמו בן לדן עם הארגון שלו, אל-קאידה, זה כמו דאש, זה כמו כל ג'בהת א-נוסרה ועוד ארגונים אחרים. העולם חייב לשתף איתנו פעולה, ולא מצבם של כמה מדינות באירופה יהיה גרוע מאוד בעוד מספר שנים. מיכה קובי, אני רוצה מאוד להודות לך, ורק להגיד לסיום, אתה כרגע בקנדה. אני כרגע בקנדה. ספר במשפט אחד מה הביא אותך לפה. שגם מכאן אני נותן הסברה, כמי ששימש חוקרו הישיר של יחיא סינואר ואחרים בחמאס. בהחלט. אז תודה גם לך. ואני מקווה שזה יגיע לאוזניים הנכונות.